ט"ו באב היום, יום האהבה, בארגון משפחה חדשה אומרים כי יש להתייחס בספקנות רבה אל הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לגבי מספר הרווקים והרווקות שהולך ועולה. מדובר פשוט בשינוי הרכב המסגרות המשפחתיות, כך מסבירה מנכלית משפחה חדשה עירית רוזנבלום. נתוני הלמ"ס המתפרסמים לקראת ט"ו באב, המציינים כי תל אביב היא עיר הרווקות, מתאים ומותאים. משום שאין הרישום כנשוי במרשם האוכלוסין באמת משקף את המציאות בה, שליש מהצעירים חיים כנשואים לכל דבר ועניין, גם אם לא התחתנו ברבנות או בחו"ל. זוהי הטיה מכוונת, כך נדמה, מתוך רצון לצייר את תל אביב כעיר החטאים ואת הצעירים כמי שאינם יודעים לקחת אחריות. כאשר שליש מהצעירים אינו מתחתן, הבעיה איננה הצעירים, כי אם השיטה. בישראל 2016 75% מהצעירים מעל גיל 30 חיים בזוגיות. מדובר בצעירים נורמטיביים, חפצי משפחה, אוהבים ואחראים, ואין סיבה להדיר אותם אלא מטעמים פוליטיים דתיים. הגיע הזמן שהסטטיסטיקה תשקף מציאות אמיתית ולא מציאות מעוותת. יש פתרון לנישואים בישראל, הוא לא בהכרח עובר ברבנות. אפשר לעשות זאת גם באמצעות זוגיות או תעודת זוגיות, או לחיות כידועים בציבור. זה אולי קודם, נכון. אה, סמאלי? אה, יש לך את זה עובד? תודה רבה.
יופי, שעה טובה, מזל טוב, תצליחו, זה העיקר. באהבה, באהבה, כן, כל הכבוד. יופי, לביים. הרימו כוס לחיים. חיים. תבעזו, אני מתחייב, להיות קשור לצרכה. רוני, תעשו כזה. זה לא פעם טוב. ואני מכריזה עליהם כעל איש ואשתו. נכון.